אומרת שהנשמה של האדם נמצאת בעיניים שלו, שהעיניים הם כמו שני חלונות, או בלשון התלמוד שני ערובות, והיא צופה ורואה מהעיניים מסוף העולם ועד סופו. כמה שהאדם יקדש יותר את העיניים, כך קדוש יאמר לו, כך יזכה לראות בזיו השכינה לעתיד לבוא. כשיתבונן האדם בכוח הראייה שלו, ידע שהוא כוח נטוע בנפש. לא גלגל העין רואה, אלא הנפש רואה. במה שנשתמש אנחנו בעיניים שלנו, בין לטוב, בין לרע, כל דבר ודבר יחקק בתוך נפשנו. הראייה של האדם זה התחברות לדבר מסוים. כשאני מסתכל בחפץ מסוים, כוחות הנפש שלי, שאין כוח הראייה, מקושרות בחפץ שלפניי. הזוהר הקדוש כותב שמי ששומר על העיניים שלו, הקדוש ברוך הוא מראה לו עולם שלם. הקדוש ברוך הוא מזכה אותו לראות את כל הקדושה והטהרה וההצלחה שיש בעולם. אין סייעתא דשמיא גדולה יותר, כותב הארי הקדוש, מאדם ששומר על העיניים שלו. הגאון מווילנה כותב, אדם שיש לו גדר, הוא שם גדר לפריצות, האדם הזה נקרא קדוש. ידוע מה שרבותינו הקדושים אומרים, שבן אדם שמקפיד בקדושת העיניים ושומר על העיניים שלו, הוא גורם שהמזל שלו יהיה מזל חזק ויהיה לו הצלחה גדולה. כל פסיעה ניסיון, כל פסיעה. אם בזמן נהרי אמר לו, רב חיים ויטל, אתה דרכתך גבוהה יותר מתור התנאים. למה? הקליפה רבתה. מה נגיד על דורנו? איזה קליפה? הפרי זה הקליפה היום. שמר עליכם. צריך אדם לחשוב. נשו יוצא, איפה הוא הולך, איפה הוא בא. תדע לך, כל השמות שיש, בכל העולמות כולם, מלמעלה עד למטה יש בעין. אדם שפוגם בעין, פוגם בכל העולמות העליונים. ומה גורם כשאדם מסתכל במקום שאינו כשר? כבר כותב רבנו החפץ חיים בזה, תדע לך שבתחילת המתים, כשיקומו כולם, יקום אותו אדם, הוא יקום עיוור. כי אותו אדם כשהיה חי כאן, הרס את כוחות הנפש של הראייה. יושב אדם בשיעור תורה, לא תמיד יש לו טעם בדברים שלפניו. למה אומרים טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף? ואילו אצלו זה לא ככה, כי הוא פגם בעיניים. הרמב"ם כתב מפורש, אין יצר העריות בה, אלא בלב הפנים לחוכמה. תמלא את עצמך בתורה, לא יהיה לך זמן לחשוב על העבירות. הרי הרבי מקוצק אמר שהקדוש ברוך הוא לא תובע את האדם על העבירה. יצרה הוא מאש, אני בשר ודם. מה אתה רוצה? המלחמה לא צודקת. הרבי מקוצק אומר, התביעה לא תהיה על העבירה, התביעה תהיה על האדם. איך היה לך זמן לעבירה? אם אתה עמוס כל היום מתפילה לתורה ומתורה לעבודה ומפה לפה, אין זמן לעבירות. רמ"ח איברים יש באדם, בכולם הולכים אחרי העיניים. העין והלב הם שני מרגלים אל דבר עבירה. העין של האדם רואה, הלב חושב ומערער, וכלי המעשה מוציאים לפועל. אמר הקדוש ברוך הוא, אם תיתן לי את הלב והעיניים שלך, אני יודע שאתה כל כולך שלי. אפילו יהודי הולך ברחוב, הוא פותח רק עין אחת, פוגם בעין אחת, ועין אחד הוא סוגר, הוא לא רואה טוב בלי משקפיים, והוא מוריד את המשקפיים, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה בליבי, אתה בליבי אתה, אני מעריך אותך על קצת יצר הרע לקרוא. לדעת שעכשיו בדור הזה יש שמחה לקדוש ברוך הוא מכל יהודי. הניסיון הכי קשה בעולם בכל הדורות היה הרעיון. הדור שלנו לא קשה, זה קשה עם טוב. אני אומרת כדרווק, דר בכרך בעיר גדולה, והוא לא חוטא. הוא נקרא אצל הקדוש ברוך הוא, וואו, מצטבח. בימי הגמרא רבותיי, מי שהיה רואה אישה, הוא לא היה רואה אישה, הוא היה רואה בעלה. ואומרים לך זה, מאחורי זה יש אישה. היום אתה צריך לחפש את הבגדים של האישה. כל אדם יוצא לרחוב רבותיי כמלחמה, בין נשוי ובין שאינו נשוי, זה לא בא ביום אחד. אז יום אחד הלכת ברחוב, ראית 10 מראות נגעים, בפעם אחת סגרת את העיניים, דווקא זה הצלחה. מתוך 20 פעם סגרת פעמיים, זה הצלחה. כל מניעה זה דבר עצום. בעצם העובדה שאתה הולך ברחוב ואתה זוכר את הקדוש ברוך הוא, וואו, זה דבר עצום. מצווה ראשונה יש לנו, והיא אחד מתרי"ג מצוות התורה. לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, שאדם יכול לקיים אותם בכל רגע ורגע. כי בכל פעם שמזדמן לך מראה אסור ואתה מסיר את עיניך מאותו עניין, קיימת מצוות עשה מהתורה ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם.
קדושת העיניים. כל הישועות נמשכות לעולם בכוח שמירת העיניים. עיניים קדושות משכות שפע. תדעו לכם, אמר הגאון הקדוש הצדיק רבי אהרון רטה, אם אדם הולך ברחוב ויש לו ניסיון להסתכל ועוצם את העיניים ולא מסתכל, ירים עיניים לשמיים, יבקש אותו רגע מה שהוא רוצה, שעת רצון גדולה יותר מנעילה שלו. אדם שיקדש את העיניים שלו, אדם שישמור את העיניים שלו, יכול לזכות לכמה וכמה נעילות של יום כיפור בכל יום ויום.